האם תכנון סביבה עירונית בישראל מותאם לנשים? איך צריכה העיר להשתפר כדי שתתאים גם לנשים? דיון שהתקיים לאחרונה במרכז לעירוניות ותרבות בבת ים. אני לא חושבת שיש דבר כזה עיר טובה לנשים. יש עיר טובה, נקודה. כשהיא טובה לנשים, היא טובה לכולם. זו דעתי האישית. מה שקורה זה שעד היום, לצערי הרב, כל ההיסטוריה של התכנון, מי שתכנן היה העולם הגברי, ואם אני אהיה יותר מדויקת, העולם הגברי הלבן. וברגע שהמערכת תכלול את כל הקבוצות ואת כל המגזרים, ואלה שיש להם יותר ואלה שיש להם פחות, ואלה שהם יותר ניידים ואלה שהם פחות ניידים, זאת תהיה עיר טובה. אבל העניין הוא שיש פה איזשהו כוח, כמו ש-51%, שאם יתחילו לדרוש את הדבר הזה, אז בסופו של דבר העיר תהיה יותר טובה לכולם. בפאנל הוצג מודל שפותח במרכז אדווה הבוחן את השפעת העירוניות על גברים ונשים מקבוצות שונות בחברה. בשלב הראשון אנחנו נותנות איזושהי הכשרה וכלים לקריאת התקציב המקומי, להבנה של מה זה ניתוח מגדרי של תקציב, איך בעצם אנחנו מסתכלות על התקציב מפרספקטיבה כזאת שמביאה בחשבון את הצרכים, את הצרכים של נשים תושבות העיר. ובשלב השני בעצם הקבוצות של הנשים מחליטות בעצמן מה מעניין אותן לשנות בעיר, מה הן היו רוצות שיראה אחרת. אחת הדוגמאות לשינויים שחוללו נשים שישמו את המודל הייתה מכפר קסם. שם התלוננו נשים על היעדר מקום שמספק תחושת ביטחון בשעות החשיכה לקיום הליכה ספורטיבית. התוצאה של העבודה שלהם בעצם אחרי פגישות עם ראש העיר ועם מהנדס העיר, הן הלכו ויתרו שטח שבעצם בסופו של דבר ניתן להם משהו כמו 5 דונמים שהתחילו לבנות שם מסלול הליכה ופארק עדיין בבנייה, אבל הן כבר משתמשות בו כמסלול הליכה. בהחלט אופטימי.